ארבע. ארבע. בבית הספר. בבית הספר. היכן אנחנו? היכן אנחנו? אנחנו בבית הספר. אנחנו בבית הספר. אנחנו בשיעור. אנחנו בשיעור. אלה התלמידים. אלה התלמידים. זו המורה. זו המורה. זו הכיתה. זו הכיתה. מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? אנחנו לומדים. אנחנו לומדים. אנחנו לומדים שפה. אנחנו לומדים שפה. אני לומד אנגלית. אני לומד אנגלית. אתה לומד ספרדית. את לומדת ספרדית. הוא לומד גרמנית. הוא לומד גרמנית. אנחנו לומדים צרפתית. אנחנו לומדים צרפתית. אתם לומדים איטלקית. אתם לומדים איטלקית. הם לומדים רוסית. הם לומדים רוסית? מעניין ללמוד שפות. מעניין ללמוד שפות. אנחנו רוצים להבין. אנחנו רוצים להבין אנשים. אנחנו רוצים לשוחח עם אנשים. אנחנו רוצים לשוחח עם אנשים.